היא עשתה לי בדיקה מקיפה, המשקפיים שהיא ייצרה עבורי, והתוצאה מדהימה. עדשות דקות, אין השתקפות, הראייה רציפה, אני לא צריך להזיז את הראש כל הזמן. שדה ראייה גדול, שנים אני משתמש במולטיפוקל, אף פעם לא התאים לי, סבלתי מאי יכולת לראות רחוק בנהיגה, מאי יכולת לצפות בטלוויזיה, בקריאה לא יכולתי להשתמש בהם, והראייה לא הייתה רציפה, כל הזמן הייתי צריך להזיז את הראש. עד שהגעתי לאולגה, היא עשתה לי בדיקה מקיפה. אחרי שנים שאני הולך ומרכיב משקפיים, אצל אולגה יש מקצועיות, מכשירי בדיקה מתקדמים, יחס סבלנות, אנושיות, לא לחשוב פעמיים. אז למה אתם מחכים? הרשמו כאן לקבלת האבחון המקצועי.